יש חסרים תזונתיים שבלי פירות וירקות אי אפשר לקבל אותם, כן? נותנים לאנשים ויטמינים ומינרלים, חושבים שזה מכסה את זה, אבל זה ממש לא. יש הרבה חומרים בתוך הפירות והירקות שאנחנו אפילו לא יודעים לזהות אותם או לבודד אותם. וזה משפיע על המייקרוביום שלנו, משפיע על המערכת החיסונית שלנו, משפיע אם אנחנו נהיה בריאים או חולים. יש לזה השפעה אדירה על הבריאות שלנו. זה עובר כחוט השני בכל המחקרי מפתח, שללא כמות משמעותית של ירקות ופירות, יותר מחלות באות עלינו, כן? זה לא משנה אם זה קטיעות גפיים ועיוורון ספיקת כליות ודיאליזות, עלייה במחלות לב, עלייה בסוכרת, עלייה בהשמנה, זה תחלואה קשה.